שלום שלום, אני נמצא כרגע בארומה והחלטתי להזמין ארוחת בוקר טבעונית, ומה שקיבלתי עם ארוחת הבוקר הטבעונית זה דבר כזה. כתוב שזה רוטב עם שמן זית ומיץ לימון, נראה טעמים לגמרי, אבל תראו כמה מרכיבים יש פה, ממש כמות מטורפת של מרכיבים, ובין המרכיבים לא תאמינו, מצאתי שכתוב בפירוש שזה מכיל ביצים. אז שאלתי את המוכרת למה בארוחת בוקר טבעונית שמים שמכיל ביצים, מה שהיא אמרה לי, אבל כל הטבעונים אוכלים את זה. אז אמרתי שאף טבעוני פשוט לא חושד ששמן זית ומיץ לימון יכול להכיל ביצים, ולכן אנשים אוכלים את זה. אז זו הסיבה שהחלטתי לפרסם את זה, פשוט שידעו כולם.